הם הלכו מבניין לבניין, מתעשיין לתעשיין, אם מישהו צריך הוכחה למונח שדמים בדמים נגעו, דמים אלה ודמים אלה, זו הייתה הדוגמה הבולטת ביותר. חזרו ארצה עם אוצר, גם סדינים וגם מפות וגם סכום וגם צלחות וגם עוד קצת לכיס הפרטי. והתברר למישהו במכס שמה שהתברר, והוא בא והתלונן במשטרה. המשטרה שלחה שני קצינים בכירים מאוד של משטרת ישראל, מה שקוראים היום חיקור דין בחוץ לארץ. אני זוכר את המשטרה, אני למדתי, אני עוד מעט יש שוטר, אני מכיר את המונחים היטב. אז השלחו לחיקור דין, והם אספו מידע, ושוב, כשהאיש בא אלינו זה כבר היה אחרי שהם אספו מידע, ואחרי שהיו תיקים. מה קרה בינתיים? מה קרה בינתיים היה ש... כמו רבים מבני האליטה הישראלית היישובית, רבין למד בכדורי, סליחה, תודה רבה, ועמוס בן גוריון למד בכדורי, ושייקי ארקוני למד בכדורי וכדומה. זה היה בית הספר המקובל למנהיגות הפוליטית, לבני המנהיגות, ליורשים וכדומה. בינתיים עמוס בן גוריון היה גם סגן המפקח הכללי של משטרת ישראל, לא פחות ולא יותר. המפקח הכללי של משטרת ישראל היה מזכירו של ויצמן, יחזקאל סחר, משפחה מאוד מכובדת, סחרוב היה שמם הקודם, הוא קרא לעצמו סחר. אנחנו אגב, בין יתר הדברים שניסינו לעשות, אנחנו הרי עוסקים בקליטת עלייה. אמנם באים אלינו אנשים ומספרים לנו סיפורים ואנחנו עוזרים להם על ידי זה שאנחנו מייצגים אותם במשטרה או בכל המוסדות האלה. זה לא תפקידנו. אז לקחנו את כל הדברים האלה, בין יתר הדברים, והלכנו לעיתונים שיפרסמו את הדברים. מסרנו להם כמעט תחקירים, כמעט שלא צריך לשנות מילה במילה. אבל העיתונות, הזכרתי לכם על הגישה הפוליטית שלה אז, העיתונות הייתה מפלגתית, העיתונות הייתה ממשלתית, כמעט ולא יוצא דופן. למה שיתעסקו בדברים האלה, לקלקל לאנשיהם ועוד ועוד. בקיצור, אחרי שראינו שזה המצב, החלטנו שאנחנו נפרסם בעצמנו חוברות, אבל אנחנו לא רוצים להיות עיתונאים. אנחנו לא רוצים לעסוק בעיתונות צהובה, לדווח על א' ועל ב' ועל ג'. אנחנו אמרנו, אנחנו נכתוב בחוברות שלנו על עניינים עקרוניים, איך נוצר ניגוד עניינים בחברה בין בעלי תפקידים לבין זה, איך מבחינת ערכים, גם אם זה לא פלילי, צריך איש ציבור מכובד להתנהג בכך וכך. עכשיו, בכדי שזה לא יהיה סתם עיתון שאולי מישהו שבמדע המדינה יתעניין בו, בכדי לתפוס את תשומת הלב של הקהל, הבאנו לכל עיקרון שדנו בו בחוברות האלה גם דוגמאות מעשיות מהיום יום, בשימות, בעניינים וכדומה וכדומה. אחת מהחוברות האלה, כן, ואנחנו היינו מפרסמים אותן, וחברי השורה היו עומדים בפינות הרחובות במוצאי שבת, בעיקר כשיוצאים מהקולנוע, אז עוד לא היה טלוויזיה, ומחרנו אותן בפרוטות רק לחסות את הוצאות העיתון, וכך וכך את הדפוס אפילו קיבלנו בהתנדבות ממישהו. אז באחת מהחוברות, כשבו דיברנו על כיצד אנשים בתפקידים ציבוריים לא לוקחים בחשבון את משמעות התנהגותם הציבורית ועוד, הבינו, אני חושב, בכדי לא להגזים, 25 דוגמאות אמיתיות של אנשים שונים, וביניהם אחת מהן הייתה שהנה בזמן שקבוצת המלונאים ושייקי ארקוני נחקרו בצורה רצינית מאוד, והיו יעד, או איך זה נקרא, טרגט, או קבוצת יעד של פשע. פשע לא במובן של היום, פשע של אז, בימים ההם. באותו זמן, היות ושייקי ארקוני היה חברו הטוב, שייקי ארקוני היה חברו הטוב של עמוס בן גוריון. התברר לו באיזושהי דרך שחקרו עליו, אותו, שייקי ארקוני,
בינתיים, אבל חברים זה חברים, חברות היא מעל הכל. אז שייקי ירקוני, כאיש עסקים גדול, היה מתראים עמוס בן גוריון, והיו יוצאים לארוחות, היום היינו קוראים זה שחיתות, ארוחות רציניות, ומי היה מכסה את החשבון? ברור ששייקי ירקוני. ואז שאלנו את עצמנו, מה צריכים לחשוב אותם שני קצינים בכירים שאנחנו ידענו את שמותיהם? אגב, את כל זה ידענו מפני שקציני משטרה, בתוך המשטרה שכאב להם לראות את הדבר וידעו כל דבר מה שקרה, באו אלינו ואמרו, רק עליכם אפשר לסמוך, וסיפרו לנו את הדברים. מה צריכים לחשוב שני הקצינים הבכירים האלה בזמן שהממונה עליהם, סגן המפקח הכללי? אנחנו לא יודעים מה הם חשבו, אבל כעבור זמן, התיק נסגר מחוסר עניין לציבור. תיק שבה היו בעדויות, תיק שכספי נרצחים שניתנו לממשלת ישראל נגנבו מממשלת ישראל, מה שמו אדנאור הסכים לתת פיצויים לאלה שנשארו בחיים, וכל מי שלא נשאר, משפחותיהם שלא נשארו, היורש שלהם הייתה ממשלת ישראל, וזה היה לקליטת עלייה, לביטחון, לכל הדברים האלה. מחוסר עניין לציבור. אז בין 25 הדוגמאות לנושא של התנהגות של נציגי ציבור, כתבנו את הסיפור עצמו, וכתבנו באיזושהי דרך נודע לשייקי ירקוני שחוקרים נגדו, ובאיזושהי דרך נסגר התיק מחוסר עניין לציבור. אגב, הייתי צריך אולי להקדים, אבל אני אומר זה עכשיו, כי גודל התהודה החיובית שהייתה קודם כלפינו. בחורים נפלאים, יוצאים מן הכלל, עוסקים בקליטת עלייה, מתנדבים חינם אין כסף, עוסקים בכל דבר שנחות בפני המדינה. מילא, מה שמו, המנהל של מעץ, הקליינמנש, כן? מילא זה, מילא זה, אבל באמת, הם כבר הגדיחו את התפשיל. אגב, אנחנו חברי מפאי, דוד בן גוריון, ראש מפאי, ראש המדינה, מקים המדינה וכדומה. עד היכן הם הגיעו, בנו של ראש הממשלה, להטיל בו דיבה ודופי. כנראה מישהו שם אמר, מספיק ודי בשלטון מפאי, החברה האלה לא יודעים את מקומם ולא יודעים את תפקידם ולא יודעים זה, וצריך לימור פעם אחת את הסיפור הזה. ואז, כאן הייתי אומר, בטיפשות רבה של אנשי ציבור, כולל עורכי דין מהשורה הראשונה הראשונה, ביניהם היה אחד, כמעט הייתי אומר, ראש עורכי הדין בכל הארץ, מיכה כספי, אביו של רם כספי. רם? כן. הוא היה גם כחבר מפאי. קיבלנו מכתב, בכל העיתונים פורסמו בארץ, מכתב מעמוס בן גוריון, שאומר, אתם אומרים שאני סגרתי את התיק, אני מבקש ודורש מכם להודיעני. אם אתם עומדים באמרתכם, אני תובע אתכם למשפט דיבה, ואם לא, תודיעו בפני כולם. המעשה היה לא נבון ביותר רק בגלל העניין שכל הכוח שלנו, כפי שאתם שומעים, היה בדעת הקהל. החיובי, אלה שהתנדבו ואלה ש... להראות זה מבחוץ כמתנדבים. והיות הוא פרסם מכתב רשמי בכל העיתונות, לנו לא הייתה ברירה, אלא כתבנו לו מכתב רשמי כתגובה בכל העיתונות. והמכתב אמר בערך כך, אדוני, אנחנו לא אמרנו שאתה סגרת את התיק. אגב, מי מאיתנו לא יבין ששום מקרה לא יקרה שיכתוב סגן מפקח הכלי מכתב לקצינים הבכירים, נא לסגור את התיק מפני ששייקי ירקוני חבר שלי. אפילו לא ברמז, כן? אלא יתת לו זריקה קריצה, התכוונתי, וכדומה וכדומה. אז כתבנו, אנחנו לא אמרנו שאתה סגרת את התיק. איננו חוזרים בנו משום מילה שכתבנו בחוברת הזאת. אם אתה רוצה, לתבוא אותם משפט דיבה, תתבוא אותם משפט דיבה, מה אפשר לעשות? חשבנו שהוא יבין והוא ירד מהעץ הגבוה שוט, אבל הם החליטו כבר לגמור עם החברה האלה, שאומנם מפאיניקים. אגב, אנחנו פעם אחת נקראנו למוסד לביקורת, למזכירות הכללית, סליחה, לא למשרד, למזכירות הכללית של מפאי, כאן בתל אביב, והיו שם כל גדולי האומה, כפי שאתם יודעים,
ואמרו, אנחנו מבקשים דין וחשבון על מה עושה שורת המתנדבים. שוב פעם, כסטודנטים נאיבים אמרנו, רגע אחד, שורת המתנדבים זה לא גוף של המפלגה, שורת המתנדבים לא חייבת לכם דין וחשבון, אנחנו חברי מפאי, אבל אתם לא חייבים לכם שום דין וחשבון. לא, לא הייתם שומעים. סמרקאצ'ים, פרחחים, מי אתם חושבים שאתם? אנחנו הקמנו את המדינה, אנחנו מחזיקים אותה על גבינו, ואתם תגידו לנו את זה. ואנחנו יצאנו ולא הסכמנו לדווח על שורת המתנדבים, גוף א-פוליטי לגמרי. ובכן, היות והם החליטו לגמור כנראה את העניין עם החברה האלה, תבואו למחרת, קיבלנו הודעה על תביעה על הוצאת דיבה, לא פחות מאשר, לא פחות, מאשר 25 אלף לירות, שזה היום בשווה ערך לאז, בייחוד בהשוואה למה שלנו לא היה, אנחנו היינו סטודנטים עלובים ומסכנים, אני יודע, 10 מיליון דולר, בשווה ערך מבחינתנו. זאת הייתה הפיצויים על תביעת דיבה. To cut the long story short, עמדנו במשפט הדיבה, מיכה כספי, גדול עורכי הדין, היה המייצג של עמוס בן גוריון. אגב, היו 4 חותמים על החוברת, תמיד כל החוברות נחתמו על ידי 4 אנשים. שני הפרחחים, אליקים העצמי וחנה רפפורט, סטודנטים, בלי תואר, בלי הדר, בלי שום דבר, ושני אנשים בעלי תואר דוקטור. היה דוקטור שמעון אפלבאום, שהיה היסטוריון וארכיאולוג אנגלי, והיה דוקטור שלמה סימונזון, שאחר כך היה רקטור של אוניברסיטת תל אביב. אבל היה ברור לכל ששני הפרחחים הם השקוצים, הם האלה שעושים. לנו לא היה גרוש על הנשמה, ודאי לא לזכור עורכי דין, אבל בכדי לתת לכם תמונה או רמז לתעודה החיובית שהייתה לפני כן, אחד בשם דוקטור ארנולד אפלבאום, שהיה אחד מ... ‫גדולי עורכי הדין שעסק בפיצויים, ‫הוא גם גידל עופות ברמות השווים כאן, ‫אבל הוא גם היה כזה ג'נטלמן אנגלי, ‫אמון על ידי משפט האנגלי. ‫שלמה טוסיה כהן, שופט מחוזי, ‫שישב על כס המשפט, ‫את המשפט המחוזי, ‫ואז ירד מכס המשפט ‫והחליט להיות עורך דין פרטי, ‫שלמה טוסיה כהן, ‫ושמואל תמיר, ידוע לרבים מכם ודאי, שלושת האלה כאשר באנו ואמרנו, אנחנו עודים למשפט, כולם ידעו, אגב, לא צריך לספר להם את הסיפור, זו הייתה תעודה כלל ציבורית בחברה הישראלית, ואין לנו כסף, ואנחנו מבקשים שתסכימו לייצג אותנו. שלושת עורכי הדין המכובדים האלה התנדבו לייצג אותנו ללא שכר. המשפט, שוב פעם, לא אעריך בדברים, בצורה פשוטה ביותר, כאשר הופיע, סגן המפקח הכללי, אתם יודעים שמבחינת כללי המשפט, אני אזרח, מופיע שוטר, לא קצין גבוה, ואומר, אני מעיד על א', ב', ג', ד', בית המשפט מקבל את עדותו של השוטר, שומר החוק. עכשיו, זה לא השוטר, המפקח הכללי של משטרת ישראל, בא ומעיד ככה. אלה אמרו שנסגר התיק על שייקי ירקוני. אין שום דבר בתיקים על שייקי ירקוני. מה אתה אומרת? כבוד, אגב, היו 3 שופטים. דוקטור צלטנר, שהיה אז מועמד להיות אחר כך שופט בבית המשפט העליון, היה נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, מר שילה, וזכור לטוב מאוד, לטוב מאוד, דוקטור קיסטר, שופט דתי נפלא מצוין. בואיד, אני קראתי את התיקים. אני אומר לכם שאין שום דבר בו בענייני שייקי ירקוני, והם אגב בטיפשות, שוב פעם, בזכיחות הדעת של אנשים שמורגלים, שהכל בידיהם, התיקים המשטרתיים היו ככה, כריכה של קרטון כזאת רכה, עם סרוך ירוק שסוגר דרך החורים את כל הניירות, והנה אנחנו, שוב פעם מתוך שידענו מה יש בתיקים, אנחנו מוצאים באותו בוקר כשהוא מופיע לבית המשפט, את התיקים מונחים על השולחן,
הוא לרענן זיכרונו מעיין בהם פעם נוספת, והתיקים, הקרטון הזה הוחלף. הסרוך אולי נשאר אותו סרוך ירוק, אבל הקרטון הוחלף. והיה שם קודם שלושת האנשים ששמותיהם, שלושת האנשים פלוס שהיה קרקון, אין שמות, וזה אפשר לראות מבחוץ. והוא העיד וקרא ודאדם. ואז אמרנו, אולי היות ומפקח הכללי של משטרת ישראל מעיד על יסוד מה שנמצא בתיקים האלה, וזה עדות נגדנו, אנחנו מבקשים שיפתחו התיקים שנוכל לראות. אנחנו קיווינו שאת הניירות בפנים הם לא שינו, רק את הכריכה שינו. לא, אי אפשר, יש בהם סודות מדינה. אמרנו, אנחנו מבקשים לפי החוק, אגב, אז, אני, לא רחוק אנחנו מהפקולטה למשפטים שלכם, ואז עוד לא היה כלל כזה, מפני שהייתה מה שנקרא הלכת דנקן האנגלית, אבל לא אכנס לפרטים, שאם בעל התפקיד מטעם הממשלה מודיע שהתיק לא יכול להיפתח בגלל סודות המדינה, אז לא ייפתח. אז אנחנו דרשנו, בית המשפט המכובד אמר, לא, הוא אומר שאסור לפתוח. לא רק שיש שם סודות מדינה, יש שם דברים שיפגעו בביטחון המדינה. אז לכן, אם ילך לשם, אנחנו לא מפסיקים את המשפט. וכך הבא. הבאנו, הועברו התיקים לבית המשפט הגבוה לצדק. אלה, השופטים העליונים, עיינו בתיקים האלה והחזירו ואמרו, אין בתיקים שום דבר מלשב מעניין ביטחון המדינה, אין בהם שום סיבה לא לפתוח אותם, מחזירים בחזרה את התיקים לבית... הערה קטנטונת, שכחתי. למחרת, כאשר אמרנו שאנחנו הולכים לבית המשפט הגבוה לצדק, הופיע מכתב מעת שר המשטרה, שאמר, בתיקים האלה נוסף למה שאמר המפקח הכללי, יש סודות של ביטחון המדינה. סליחה, זה היה תוספת. נו, באמת, גם שר המשטרה וגם המפקח הכללי, בית המשפט העליון קבע, אין בהם שום דבר מזה, מחזירים את התיקים למטה, לבית המשפט לעיונו. בית המשפט לעיונו, אחרי שעיין, היה ברור שהאיש, השוטר הראשון של מדינת ישראל, שהעיד בשבועה על זה שאין בהם שום דבר, העיד לשקר. אבל, שוב פעם, המשפט היה יום-יום, כמעט כמו משפט קצב, משך שלושה חודשים, יום-יום, הפרמנו בבוקר ועד הערב, ועמדנו למשפט ככה, זה צריך היה לגמור את זה מהר ויפה. בסופו של המצב, אנחנו נמצאנו אשמים בהוצאת דיבתו של עמוס בן גוריון. חד וחלק. לא, נתנו לנו פיצויים לשלם לא 25,000, אלא 7,300, פונקט, גזוקט. 7,300 שח, שוב פעם, בשבילנו זה היה כמו, אני יודע, עכשיו 5 מיליון דולר. לא היה לנו שום דבר. כשאני, היה ברור לנו, אנחנו הרענו לבית המשפט העליון, הגבוה, והיה ברור לנו שתחנות הצדק תוכנות לאט מאוד, ואז גם אליקים היצני כתלמיד משפטים, וגם אנוכי שלמדתי סוציולוגיה ופסיכולוגיה, אחרי 5 שנים שהפסקנו את לימודינו, עשינו את הבחינות האחרונות לקבל את ה-BA. כל אחד במקצוע שלו, והיה ברור שיות ודעת הקהל הייתה נגדנו ובצדק, הקהל האמין לבית המשפט, שוב פעם, לדעתי בצדק, ובפסק הדין, אז הנה באמת נמצאו פרחחים שמוציאים דיבה, זה לא משנה איזה בנו של ראש הממשלה, מוציאים דיבתו של אדם, מה הם חושבים להם? כמובן שאנחנו לא יכולנו להמשיך בפעולת שורת המתנדבים, היות ואז היה ברור שתחנות הצדק התחלנה לאט, אליקים העצני הלך לעשות את הסטאז' לא במשפטים, ואני היות והמחלקה לפסיכולוגיה במלחמת השחרור הושמדה כליל, היה פרופסור בונבנטורה ושני סטודנטים בשיירה המפורסמת להר הצופים, ובקושי על ידי פרופסורים עורכים לסמסטר או שניים קיבלתי את ה-BA בפסיכולוגיה, אמנם מרטין בובר ואחרים כדומיו בסוציולוגיה שלמדנו איתו וכדומה, לא הייתה לנו בעיה. ואז אי אפשר, לא הייתה מחלקה לפסיכולוגיה, והייתי נאלץ, או נחוץ היה שעשה לארצות הברית לעשות דוקטורט. רק כהערה, כדי ללמוד
על רוח דברים. אחר המשפט, אנשים היינו, כפי שאמרתי, פרסונה גלטה אצל כולם, אנשים שראותים איך עברו לצד השני כדי לא להיות במצב הלא נעים, ללחוץ את ידי או לשאול חנן מה שלומך וכדומה וכדומה. עברו לצד השני של הרחוב. סוף סוף התחנות הצדק תחנו לאט, אבל הן הגיעו בסוף ב-1961, ביותי בארצות הברית. היה פסק הדין של בית המשפט העליון, שזיכה אותנו בכל הדברים. קבע שאנחנו, היות ואנחנו טענו, אמת דיברנו, קבע שמבחינה טכנית לא הייתה, אין הוכחה, אנחנו לא יכולנו להוכיח, שגם לא הייתה הוכחה כזאת. שעמוס בן גוריון הוא אישית הורה לסגור את התיק, אנחנו נמצאנו, שניתן להבין מתוך דברינו שאנחנו התכוונו ולומר וכך וכך, ולכן מצא אותנו אשמים. דרש כמעט את כל הכסף ששילמנו לעמוס בן גוריון. אנחנו שילמנו את התשלומים, הרשו לנו כשאני הייתי צריך לצאת לארצות הברית. איך אפשר לתת לעבריין נמלט לצאת לארצות הברית לקבל ויזה של סטודנט? אז הם הסכימו בטובם של יקים העצני ואנוכי לשלם תשלומים חודשיים לעמוס בן גוריון פיצויים. אשתי, שהייתה רופאה בהדסה, משכנה את המשכורת שלה במקרה שתשלום אחד לא יגיע, הכל ילך לעמוס בן גוריון. אמי, זיכרונה לברכה, שהייתה גרה בצריף בנשר, ליד חיפה, הצריף מושכן לטובת עמוס בן גוריון במקרה ש... לא יגיע תשלום, היא מסולקת מהצריף חדון לקז, קיבלתי את הוויזה של סטודנט ללמוד בארצות הברית. ב-1961, כשיצא פסק הדין, התחלתי פתאום לקבל מכתבים. תמיד ידענו שאתם צודקים. אלה שעברו לצד השני של הרחוב, אלה שלא רצו לומר שלום יותר, וכדומה. ובכן, כן, והוא דרש כמובן כל... מלבד הסכום הקטן שנשאר בשביל, בגלל זה שלא הוכחנו שעמוס בן גוריון סגר את התיק, נמצאנו אשמים בזה, הקטין בצורה קיצונית את התשלום הפיצויים, את הכתבה מעמוס בן גוריון להחזיר לנו את כל הכסף, עם ריבית שהגיעה, משהו לא בסדר כאן, אוקיי. אגב, כשאנחנו קיבלנו את הכסף, מסכנים עורכי הדין האלה, אני אגב, אליקים הייתה אחות ברמת גן, אז הוא היה לו איפה לשהות, אנחנו ירושלמים, היה לו איפה לשהות לבוא למשפט מדי יום. לי לא היה לו קרוב, לא מודע, לא גואל, לא היה אף אחד. אמר לי שמואל תמיר, בפרוסדור, בדירה הקטנה של 3 חדרים, יש לי ספה, תשען על הספה הזאת. אני נדנתי והרדמתי את התינוק דוד שאחר כך היה עורך דין וכל הדברים. אז הייתי בן בית במשך 3 חודשים שם בביתו של שמואל תמיר. כשהחזירו את הכסף, אותו כסף עם הריבית, באנו אל עורכי הדין ואמרנו להם, תראו, עשיתם את כל זה בלי כלום. אנחנו מבקשים לחלק את הכסף הזה ל3 חלקים, לתת לכם, זה אפילו לא כיסה להם את הוצאות המשפט והמשרד, אבל זה היה משהו בידו לומר, אנחנו כל כך מעריכים את מה שאתם עשיתם. כל זה היה בעצם מתאבן בכדי לומר מאין באנו, או איפה היה המצב אז. איפה היה המצב אז, איפה היה המצב היום, מבחינה מסוימת אין שינוי. ההבדל היה שאז עוד התביישו, היום כבר לא מתביישים, היום זה דברים מובנים מעליהם. אבל הדחף שלי לחשוב בנושא הזה בא בגלל העובדה שלפני כשנה התגלגל באינטרנט והגיע גם אליי מכתבו של חיים נחמן ביאליק 1936 שכתב לפני צאתו לריפוי לווינה, כתב מכתב אל אנשי היישוב. אני אקרא 3-4 משפטים ממכתבו, והוא אומר, הנה יוצא החוצה מפאת מחלה, סימני המחלה נתגלו בזמן האחרון, קודם כל, אבל אני רוצה לדבר איתכם קודם כל יחס לאחינו פליטי החרב והאסון מגרמניה ומקומות אחרים. במקום לדאוג להם, ניצלנו את אסונם למען בצע כסף,
כך וכך וכך, העלינו את שכר הדירות, גזלנו מהם את פרוטותיהם האחרונות, הספסלות הבזויה אוכל אותנו, ברק השטן של הזהב סימא את עינינו, וכדומה וכדומנו. הספסלות בשעת המלחמה, המיליונים המרומים, העמדות הלאומיות שלנו ועובר לחיים שבעיר, העבודה הזרה, תקלה אחרת, העבודה הזרה, הולך ונחרב לעינינו ואין לנו שואלים את עצמנו, מה נעשה מחר וכך כדומה. מה שבעצם הרגיז אותי היה שבסופו של דבר, כמעט כל האנשים ששלחו את המכתב הזה אליי ואחרים, כתבו כאילו הוא אגב לא חזר, זה היה 36, הוא מהטיפול הזה לא חזר, הוא נפטר ולא חזר. זה היה כאילו מכתבו האחרון, צוותו האחרונה. וכולם, כמעט ללא יוצא מן הכלל, אמרו, המכתב הזה כאילו נכתב היום, 36, שימו לב, לפני שנה זה התגלגל. ועולם כמנהגו נוהג הם הוסיפו, עולם כמנהגו נוהג. ואני פשוט התרגשתי, שאלתי בעצם במכתב תשובה להרבה מאוד מאלה שכתבו אליי, תגידו, אתם למדתם פעם תנ"ך? אתם שמעתם מה שאמרו ישעיהו, ירמיהו ועמוס וכדומה? ושוב פעם, אם רק להזכיר, לא לקהל מכובד זה שבקי בתנ"ך ובפרט, אני כתבתי שישעיהו לפני כ-2750 שנה כותב שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף סלמונים. אני לא מתכוון לאף אחד של הימים האלה, אבל זה היה אז נאמר, לפני 2750 שנה. הוי מגיעי בית בבית, שדה בשדה יקריאו עד אפס מקום. אתם זוכרים את כרישי הנדלן וכדומה וכדומה. ועמוס שמדבר על שלושה פיסי דמשק, אבל ארבעה, ואביון בעבור נעליים, ועל נשותיהם של ראשי המדינה וראשי החברה, אשר אומרות לאדוניהם, הביאה ונשתה, האומרים, והם כולם מאמינים, האומרים, הלא בחוזקנו לקחנו לנו קרניים, ונביא הזעם, ירמיהו שמדבר, בתיהם להם מרמה, על מה גדלו וישירו, שמנו ואשתו, איש מראי ושמרו, ועל כל אח, אל תפתעו, אל תבטחו וכל רע רכיל יהלוך ועוד ועוד. אז אמרתי, רבותיי, אתם לא זוכרים? הסיפור הזה היה לפני 2750 שנה, יש לנו בכתובים נביאים, אין לנו בכתובים מימים אחרים וגם לא נביאים כאלה כמו שהיו לנו. אני משוכנע שלא היו לנו דברים כאלה, היינו שומעים את זה, שזה בכל העמים ובכל הדורות ועד ימינו אלה. אז מה אתם כל כך נדהמים? זאת אומרת, יצר לב האדם רע מנעוריו, מי שיש לו כוח ועמדה רוצה לנצל אותו, זה אחד שמנצל על ידי הכרעת? לא, על ידי אילוצן של פקידותיו לשולחן משרדו, לספק את רצונו המיני, ואחר שרוצה לעשות ארוחות שחיתות ומקבל מעטפות בפנים הכיס הפנימי, והשלישי א' ושלישי ג' וכך הלאה. לא קרה שום דבר, ככה זה תמיד היה, ככה זה תמיד הווה עכשיו, וככה זה יקרה בעתיד. ואז אמרתי לעצמי, אבל רגע, אבל למה זה כך? למה זה כך? אגב, כאן המקום להזכיר, אני לפני כמה שבועות שמעתי הרצאתו של אחד מתוככם, אדם מצוין, דוקטור יובל הלפרי, יובל, כתבתי את שמו, פלדמן, סליחה, פסיכולוג צעיר, מוצלח מאוד, בתוך אוניברסיטת בר אילן, שעושה מחקרים בנושא הזה של פסיכולוגיה ושחיתות וכדומה וכדומה. באמת, אתם צריכים להתברך בו, אם מותר לי לומר, כאדם ממרום מושבו של 82 שנים, הלוואי וירבו כמותו, הוא עושה עבודה מצוינת, כאן בבר אילן. אחד מהדברים, אני לא אכביר מילים, אחד מהדברים החשובים ביותר שמניעים בני אדם הם הרצון לכוח והרצון להרגיש חשוב. עכשיו שאני מדבר מהצד, שומעים בסוף? כן? מפני שאני חושש מהרעש הנלווה. יכול להיות, יופי, יכול להיות שזה בסדר עכשיו?
שזוהי תוצאה של מצבנו, מהתפתחותנו כתינוק, כילד ומתבגר. כשאנחנו קטנים, אנחנו חסרי אונים, ואנחנו רוצים, מתי יהיה כבר הזמן שיהיה לנו כוח. אנחנו פחות חשובים רק כשאנחנו מצליחים לצלוח במידה מרבית, אז האמא ניגשת ואולי מאכילה אותנו וכדומה. ואני בגיל יותר מבוגר, אנחנו אומרים, אני אגיד לאבא שלי, אבא שלי שוטר והוא ייתן לך מכות, אז כוח, אני, לי אין כוח, אבל אבא שלי שוטר וכך הם פני הדברים. אז יכול להיות שזה המקור, לא ניכנס עכשיו לוויכוח תיאורטי, האם זאת הסיבה, אבל זה אחד או שניים מהמניעים החשובים ביותר בהתנהגותם של בני אדם, הרצון לכוח והרצון להרגיש חשוב. הנושא הוא שטטל, נכון? ומדינה מתוקנת. הערתי פה קודם מילה או שתיים בקשר לשטטל. מה היה המצב של השטטל? לא היה כמובן נוהל מתאים להתנהגותה של מדינה וחברה. אפילו חוקי, כפי שנאמר, אני לא תלמודיסט, אפילו חוקי מדינה וכדומה, בתלמוד כמעט לא נידונו, מפני שלא היה לנו מצב שבו היינו עצמאים והיינו צריכים לענות לשאלות חשובות. אנא, אני מרים ידיים, אני נכנע, אם אני טועה, ככה היה נדמה לי ששמעתי מאנשים. ובכן, קמה המדינה, לפני המדינה היה שלטון של מפלגות פועלים, התרגלו קצת למעמד של כוח ולהרגשת חשיבות, קמה המדינה, המשיכו. מזל היה לנו, לעם ישראל גם, שבאנו אחרי שלטון המנדט הבריטי, שהיה לנו ממי לקחת דוגמה, ושיטת הסיביל סרוויס והדרישות והעמדות היו לדוגמה. לא רק לפני זאב שרף שהיה מזכיר הממשלה, כשבאו לקבוע את החוקים ואת תקנון השירות הציבורי. טוב שלא באנו אחרי שלטון של פורטוגל או של גרמניה או של צרפת. באמת היה לנו מזל גדול. אבל כפי ששמעתם, מקרה פה ומקרה שם, נכון שהם התרגלו לכוח ונכון שהתרגלו לחשיבות ונכון שהיה להם כבר די, הם היו מאורגנים, מסודרים נקרא לזה. ב-71 היה מהפך. 1971 נאמר מספיק ודי בשלטון מפאי, נמאסתם מושחתים וכדומה ועלה כוח חדש. כוח של הליכוד, כוח של ש"ס, קצת יותר מאוחר אבל לא משנה וכדומה. אני חושב שעוול גדול נעשה למשל לאנשי ש"ס, שאנחנו אומרים ויודעים שמספר כזה גדול, כן, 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 עוד ש... עוול גדול נעשה לאנשי ש"ס שאומרים, תראו, כל כך רבים מהם, אז שרים ובעלי תפקידים וכדומה, נכנסו לבית הסוהר מפני שהם פעלו לה. מי הם היו? אנשים שהודרו מהחברה, הם היו מזרחיים, הם היו לא בעלי מקצועות, לא היה להם לא כוח ולא חשיבות. על הליכוד אנחנו יודעים, הליכוד היה בלי חירות ובלי מקי, אתם זוכרים את האמרה האלמותית הזאת של בן גוריון. והנה, באופן טבעי אגב, אנשים בעלי יכולות, אנשים בעלי כישורים, נמשכים אל מפלגות שיש להן כוח, מפלגות שבשלטון. ואז רוב האנשים שהיו בעלי יכולות ועוד, היו חברי מפאי או מפלגות האחרות. היו פחות אנשים כאלה בקבוצות האלה. כאשר הם עלו לשלטון, צריך היה לגרד, היו להם כמה אנשים נפלאים, בדר, הלוואי על כולנו ועוד, וצריך לגרד את תחתית החבית בכדי למצוא בעלי ידע וכישורים ויכולות. ואז מונו אנשים שלא היה להם, לא הכישורים ולא הידע וכדומה. ואז פתאום היה להם הכוח, פתאום הייתה איזו הרגשת חשיבות, צריך היה מהר מהר להשיג את כל מה שהפסידו כל השנים האלה. גם בהחלטות שרירותיות, מפני שאני לי הכוח ואני החשוב, גם בנושאים כלכליים, גם וגם וגם וגם. ובכן,
אני בצדק נתבקשתי לקצר. אני חושב שחברה מתפתחת, אנחנו מדברים על חברה עצמאית, לא עם ישראל קיים יותר מ-3,000 שנה. חברה מתפתחת כמו צעיר, ילד, תינוק, ילד ומתבגר צעיר. היא לאט לאט, היא לומדת את מה מותר ומה אסור, שלא דוחפים יד לתוך השטקר, וספס נשת אומרים ביידיש, והדבר לא יעשה, it isn't done, etc, etc. זאת אומרת, אם אנחנו ניקח דוגמה, אני יודע, ניקח את השלטון הבריטי. 1300, מה, פתפתי את זה באיזשהו מקום, 1327, המלך אדוארד השלישי החליט לתת לעם האנגלי, כתוצאה מדרישות, שני פרלמנטים, בית הנבחרים ובית הלורדים. את פעם ראשונה שהיה להם סי בשלטון. 1327 להיום זה, לפי החשבון, 683 שנים, עברו מאז. אם היום אפשר לומר שהם הגיעו למצב של בינה, נאמר בפרקי אבות בין 40 לבינה, אז נאמר שהם, העם הבריטי הוא היום בין 40, מבחינת שלטון עצמאי. חלקו 683 ל-40, יוצא על כל שנה 17 שנים של חיים כגוף עצמאי וכדומה. אנחנו, ברוך השם, 62 שנים, אנחנו שמחים ש-62 שנים מחולק ל-17, אז אנחנו היום כחברה עצמאית פני 3.5 שנים. ל-3.5 שנים הוא עוד לא יודע מה מותר ומה אסור, הוא לא יודע עוד מה חשוב, הוא לא יודע לדחות את הסיפוקים, הוא רואה את הילד משחק בגן בצעצוע, הוא רוצה עכשיו את הצעצוע, וזה לא משנה, ועוד מיני דברים כאלה. זאת אומרת, אני טוען שלאט לאט כתוצאה, לאט לאט כתוצאה של כל ההתפתחויות שקורות היום, משפט, חקירה, זיכוי ועוד, אלה תהליכים מחנכים. ומה קורה? כשהילד עושה מעשה רע, האמא אומרת, האבא אומר, פויה, לא עושים דבר כזה. אז הוא מקבל את זה. עכשיו, אם הוא בכל זאת דוחף את האצבע לתוך הזה, אמא או אבא נותנים לו מכה בטוסיק, אז הוא, יש עונש. אז או בגלל זה שיש עונש, או בגלל זה שמישהו החשוב לו בחייו, אבא ואמא נותנים לו מה מותר ומה אסור, לאט לאט הוא לומד את הנורמות של התנהגות. כעבור זמן, כשהוא גדל קצת יותר, הוא מפנים את הנורמות האלה מבפנים, הן הופכות לשלו, לא רק זה. עכשיו אנחנו, יש לנו מנהיגי מדינה, הם מקבלים חקירה, לא משנה יצא זכאי, אבל כל העולם יודע שחקרו, כל העולם יודע שמעמידים למשפט, כל העולם יודע מתי ישאירו אותו בבית הסוהר, עד וכדומה וכדומה. פירושו של דבר, המעשים האלה הם ברוכים ביותר מבחינת לילד הקטן שנקרא מדינת ישראל, שהוא בן 3.5 שנים, מבחינת ההתפתחות החברתית הנכונה והנאותה. לכן אני אומר, מה לנו כנלין? כל זמן שיש לנו בית משפט גבוה על צדק, שאיננו נתון למרות של אף אחד. כל זמן שמבקר המדינה שלנו, במזלנו הגדול, לא כמו המבקרים של העיריות, שראש העירייה שהוא צריך לבדוק אותו, ממנה אותו ויכול לפטר אותו כרצונו, אלא הוא עצמאי, הוא צריך לדווח לכנסת וכדומה. כל זמן שיש לנו, הסגרתי לכם קודם על זה שהעיתונים לא רצו לקבל, יש עיתונות חוקרת, יש תחרות לא משנה בגלל מה, יש תחרות בין הערוצים, יש. כל זמן שישנו קהל שחשוב לו, והוא לומד לאט לאט מה חשוב לו, אז יש אומץ ויש זכות הציבור לדעת ויש האגודה לזכויות האזרח ויש ויש ויש. כל זמן שהדברים האלה, יש לנו לא רק תקווה אלא אמונה בעתיד גדול. אולי אני רק אומר מילה אחת. פעם נתקלתי בפיליטון נפלא של תיאודור הרצל, שחוגגים עכשיו 150 שנה. הפיליטון נקרא, לפני 120 שנה נכתב, נקרא נכסי החיים. והוא מדבר שם על כל מיני רעיונות, והוא מסיים ואומר, הפעולה למען העתיד, יש בה מחדוות הפעולה. ואני, אומר הרצל, אזרח של אותו עתיד, מפני שאני פועל ועושה למענו. אז אנחנו פועלים ועושים למענו. תודה רבה.
בעניין לעניין, אנחנו מתכבדים להזמין את פרופסור שמואל ניצן מהמחלקה לכלכלה, מאחר ששמענו בשלהי דבריו של דוקטור רפפורט את יסוד כינונה של חברה על בסיס של מנהל תקין ותהליכי הלמידה הנחוצים לטובת הכינון של החברה בצורה מסודרת כזאת, אנחנו נשמח לשמוע עוד ברוח זו. אני רוצה להתקשר אל ההרצאה הקודמת דרך העניין של מה הכוחות הבסיסיים שמסבירים את מה שקורה בהקשר, אני לא רוצה לדבר עכשיו על מושגים ענקיים של שחיתות, אני רוצה להסתפק במשהו שגם הוא לא כל כך פשוט להבנה, אבל סוג מסוים של שחיתות שאפשר לקרוא לו שחיתות מנהלית או שחיתות בירוקרטית, ולדבר בצורה קונקרטית כדי שיעבור איזשהו מסר שיכול לתת לקהל הזה מי שעוסק בתחום מסוים, בתיאוריה של התחום הזה, בתחום של תיאוריה כלכלית, ונראה האם אנחנו יכולים לשפוך מידה מסוימת של אור על התופעה ש עסוקים בה, בוא נאמר, יותר מדי בתקופה האחרונה. ובכן, תארו לעצמכם איזושהי פירמה או יצרן שעסוקה בייצור, לא משנה מה המוצר, יחידות מגורים, יכול להיות כל דבר, אבל ההחלטה על כמה לייצר טעונה אישור של איזשהו גורם ממשלתי, נקרא לו הבירוקרט, הפקיד הממשלתי. למשל, אישור על תקן מסוים, אישור של רשות מקומית בנושא של אקולוגיה, בטיחות, אחוזי בנייה, מישהו ברשות מוכרח לתת הסכמתו כדי שהייצור יעבור ממש לשלב המעשי הסופי. אני רוצה לומר שאפשר לדבר על נורמה בירוקרטית שקובעת מה התשלום לא מצפה המאשר, ושאותו הפירמה או היצרן מוכן לשלם, ובאופן כללי אפשר לומר שהתשלום הזה תלוי בגודל הכמות שבה מדובר. לא הרי חדר כמו שניים או שלושה או 1,000 מטר מרובע או יותר. הגודל של התשלום תלוי בכמות אותה היצרן, הפירמה, מעוניין לייצר. ובכן, אני רוצה שתתפסו בצורה מאוד אבסטרקטית את הנורמה החברתית שקשורה לשחיתות בתור איזשהו קשר, שכלכלנים נוהגים לקרוא לו בשם פונקציה, קשר בין כמות מיוצרת או כמות משווקת, והתשלום שעובר תמורת ההסכמה, האישור על אותה כמות, מידי הפירמה היצרן, לידי המפקח, הפקח, הבירוקרט, הפקיד, איך שלא נקרא לו. מה קורה, וזה הדבר שקודמי התייחס אליו בצורה די מפורשת, וזה דבר שמובן לא רק לכלכלנים, אלא נראה לי על פי השכל הישר לכל אדם. לבירוקרט מתוקף שליטתו והסמכות שהחוק והרוטינה של התפקיד שלו מעניקים לו, יש לו מוצר להציע, והיצרן אין לו חיים כיצרן ללא המוצר הזה. הוא פשוט לא יכול להיות יצרן בלי האישורים הללו שנותן לו הבירוקרט. עכשיו, כל חברה וחברה, טורקיה, יוון, ישראל, סינגפור, יש לה נורמה בירוקרטית משלה. והנורמה הזאת נורא מעניין לדעת איך היא נוצרת, אבל זו שאלה נפרדת, אני לא נכנס אליה. חשבו לרגע על נורמה כזו כנתונה, והיא מאפיינת את התרבות הפוליטית או המנהלית של מדינה צעירה בת 4.5, או מדינה מבוגרת בת 630, או מה שאתם רוצים.
ובכן, כל חברה מאופיינת על ידי נורמה אשר כזו, ותקינות המנהל שאליה אני מתייחס, קשורה ליחסי הגומלין בין יצרנים ובירוקרטים, בדרך כלל ברשות הממשלתית, והתשלום שיכול להיות אפסי או קטן או בינוני או גדול, שעובר מהיצרנים לפקידים, אפשר לפרש אותו, והרבה פעמים נוהגים לפרש אותו, כשחיתות בירוקרטית. זה סוג מסוים של שחיתות נורמטיבית,